שבוע תכנון הריון בריא, על מה מדובר? תמיד אנחנו בודקים במהלך ההריון את האישה, ההרה, בודקים אותה ובודקים כמובן את העובר. אולטרסאונד, בדיקות גנטיות, אבל אנחנו מעוניינים לבדוק אותך עוד לפני שאת בהיריון. גם כשאת רק מתכננת הריון. ויש בלי סוף דברים שאפשר לעשות כדי לאפשר לך הריון בריא ומוצלח. אני אתן דוגמה, יש חיסונים שאפשר לתת לפני ההיריון. ואז להימנע מסיבוכים בזמן ההיריון. אפשר לאזן סכרת, אפשר לאזן מחלות אחרות. כל מי שלוקחת תרופה כלשהי, כדאי שתופיע אצל רופא הנשים לפני ההיריון ותעבור ברור ואיזון. חומצה פולית, אנחנו נוהגים לתת לפחות 3 חודשים לפני ההיריון כדי למנוע מומים בעובר, מה שיכול בהחלט לעזור לתכנון הריון בריא. וכמובן כל הנושא של מחלות לב, מחלות כליה וכל המחלות האחרות שלפעמים מגלים בזמן ההיריון, עדיף לגלות אותם קודם. וכל הבירור הגנטי היום בהחלט אפשר לעשות לפני ההיריון. אז לסיכום, אני מציע לכל הנשים שמתכננות הריון להגיע לרופא הנשים לפחות 50% לפני שהן חושבות בכלל להיכנס להיריון. שיהיה לכם הריון בריא.